לצחוק 2, כי בערב הזה ישראל צוחקת מכל הלב. אז מה? סיימנו טירונות, אה? כן, מה זה כיף היה? תגיד לי, מה אתה הולך לעשות בצבא? תפקיד מסווג. איזה? נערת ליווי. וואלה. מה איתך? אני הולך להמשיך את המסורת הקרבית של אבא שלי. מה הוא עשה? לא התגייס. חיילים! המפקד. כנסו לשלשות. מה? מה? כנסו לשלשות. אבל אנחנו רק 2. כנסו לשלשות אמרתי. תראה, תעמוד אתה פה, הנה, עכשיו בסדר? טוב מאוד. חייל, תן לי הקשב. מאיפה אני אתן לך? אמרתי, תן לי הקשב. אתה רוצה אני אתן לך קרמבו, אין לי הקשב. אני מבין שיש לי פה עסק עם בדרן, אה? או כמו שאומרים בעברית קומיאקי. קומיקאי, המפקד. אל תתקן אותי. חייל, כן. קבל את המפקד שלך. מה זאת אומרת? קבל את המפקד שלך. גבירותיי ורבותיי, קבלו את המפקד! מה זה צריך להיות? מה זה צריך להיות, זוג קומיאקים? קומיקאים. אל תתקנו אותי. אני הולך לקרוא לכם את התחת עם פעילות גופנית. נתחיל במתיחות. אני יכול להתחיל עם מתיחות? בבקשה. סבתא שלך מתה. אני לא מאמין. בוא'נה, הבאתי בראש לסבתא שלך. אחלה מתיחה. לא, באמת הבאתי לה בראש. מה זה צריך להיות? מה אתה צועק? חיילים! המפקד, מה קרה? מה אתה צועק? אתה יודע שאבא שלי היה גם בסיירת מטכ"ל? כמה זמן? 5 דקות. מה קרה? מסכן, הוא נפגע. מה, בהתקלות? לא, קראו לו שמן. חיילים! כן, המפקד. נוהל מסע כומתה, מכירים? הוא מכיר. הוא יודע מה זה. חייל, הדגם נוהל מסע כומתה. מי שמצא כומתה! מי שמצא כומתה! מה זה צריך להיות, תגיד לי? לא, מצא כומתה. סליחה. חייל, אתה בשמירה, לילה. כן. דמות חשודה מתקרבת אליך, מה אתה עושה? קודם כל קם משינה. קמת משינה, הדמות מולך, מה אתה עושה? שוטף פנים. קמת משינה, שטפת פנים, הדמות מולך. מולי. מולך. כוס תה קטן, ככה, אתה יודע. קמת משינה, התעוררת, שטפת פנים, שתית תה, מה אתה עושה? הולך לבית כנסת להתפלל. התפללת. נו, תפילת שחרית, זה ארוך, שנייה. חייל, התפללת, יצאת מבית כנסת, מה אתה עושה? יצאתי מבית כנסת. שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום, המפקד. מה זה צריך להיות, תגיד לי? חייל, יצאת מבית כנסת. יצאת מבית כנסת, עברו 6 שעות. עברו 6 שעות. עברו 6 שעות. אז זה לא משמרת שלי, על הזין. הוא צודק. חיילים, הוא צודק, הוא. חיילים! אתם יודעים שהשירות ביחידה קרבית מצריך פרופיל גבוה, נכון? כן, המפקד. מה הפרופיל שלך, חייל? 97, המפקד. יפה מאוד, מה הפרופיל שלך? 45, המפקד. למה? נכשלתי מתמטיקה. טוב, רבותיי, מורשת קרב מכירים? שלום, שלום, לא יותר מזה, אתה יודע. אתם יודעים שצה"ל זה צבא עם הרבה מאוד מלחמות, עם הרבה מאוד מבצעים. חייל, איזה מבצעים אתה מכיר? 3 במבה ב10. אני מכיר גם את המצלצלים. סתום את הפה! המצלצלים של סתמו את תנובה. הפה! רואי, סתום. סתום את הפה! אתם הגעתם לי עד כאן, ובגלל שהגעתם לי עד כאן, אני שולח אתכם לשרת בלבנון. לבנון? כן! יש, נוסעים לחו"ל! תודה רבה. תודה רבה לכם.